רבים מאיתנו מבלים שעות רבות כל יום מאחורי ההגה, הן בנסיעות והן בפקקים. זמן יקר עובר, מתעייפים ומתעצבנים, ובדרך כלל יוצאים מן המכונית בפחות נעימות מאשר שנכנסו. הנכם מוזמנים במספר דקות להעלות את תחושת הנעימות בנהיגה, לשפר את יציבת הישיבה על מושב המכונית, להגביר את רמת הערנות ולקצר את זמן התגובה. לשבת במושב עם האגן אחורה, כך שהגב התחתון נוגע במשענת האחורית של המושב. להתאים את המיקום של המושב, לבדוק האם אפשר להגיע בקלות עם כף הרגל אל דוושת הגז והבלם, עם הברך מעט כפופה. לנסות לעבור בקלות ובמהירות בין שתי הדוושות. להניח את שתי כפות הידיים בשעה 2:10 של הגה, כשהמרפיקים מעט כפופים ומצביעים למטה. לשים לב אם הכתפיים נהנות לכוח המשיכה. מספר פעמים בכוונה למשוך אותן למעלה אל האוזניים, ואט אט לעזוב אותן. כל הזמן לשמוע על שתי כפות הידיים בהגה והמרפיקים כפופים למטה. לבסוף לתת לכתפיים לשקוע למטה ולהאריך את העורף. לקער את הגב התחתון מעט כך שכל הגב מתארך ומסתקף. המבט גובע. שוב לתת לגב התחתון להתעגל אחורה אל תוך הריפוד של המושב. לחזור לתנועה הזאת מספר פעמים ולשים לב מתי הנשימה טובה יותר. לאחר מכן לאפס את התוואי של הגב כך שבית החזה נתמך על ידי הגב התחתון והאגן. יכול להיות שצריך להתאים את המראה האחורית לגובה העיניים החדש. לשים את עקב ימין בנקודת האמצע בין דוושת הגז ודוושת הבלם, ולעבור עם מינימום מאמץ ביניהם. לשים לב לקלות בכיפוף ובבישור של הקרסול. אם הכיפוף מתקשה, כף הרגל קרובה מדי למושב. ואם הישור מתקשה, כף הרגל רחוקה מדי. לעבור מספר פעמים בין שתי הדוושות על ידי כך שהברך פונה פעם מעט יותר חוצה ופעם מעט יותר פנימה. לשבת אחורה ומעט לנוח. שתי כפות הידיים בשעה 2:10 של ההגה, ולסובב את כל הגוף ימינה אחורה, כאילו רוצים לנסוע בריברס כדי לחנות את המכונית בחנייה. לתת למותן שמאל להחליק על פני המושב לפנים, ומשם לסובב את כל הגב מסביב לציר עמוד השדרה ימינה אחורה. להשיע את המבט לפנים לכיוון הנסיעה ולסובב רק את חגורת הכתפיים ימינה ובחזרה. לאחר מכן לתת לכל הגוף שוב להסתובב ימינה, להישאר ולסובב רק את הפנים עוד יותר ימינה ובחזרה לנקודת האמצע של חגורת הכתפיים. לעשות תנועות בקלות. לחזור לאמצע לכיוון הנסיעה ולחזור לתנועה של הכתפיים מסביב לעמוד השדרה.
ואז להתרשם מחדש מהתנועה להסתובב אחורה כדי להכנות את האוטו אל תוך החנייה. איך התנועה הזאת השתפרה. אחרי מנוחה קצרה, לעשות סקירה של כל המקומות שלמדנו עליהם. המיקום של האגן, התוואי של הגב, הארגון של הכתפיים, הידיים והמרפקים. תנוחת הידיים על ההגה, והמעבר של כף הרגל מדוושה לדוושה. כאשר השלט נתמך על ידי עצמו, הנשימה תהיה עמוקה יותר ותישארו רעננים לאורך זמן רב יותר. סעו לשלום.